נכון, הלקוחות, איך נאמר, לא תמיד משהו, ובכל זאת, גם כשחול זה פה ממש ממול, להיות דיילת עדיין עכשיו למקצוע זוהר ויוקרתי, שעל כל מקום עבודה מתמודדים מאות. זה מוזר, מעניין, אפילו משעשע. לפחות את מוני מושונוב ואת קרן מור. רותי שילוני, מדווחת. יום חמישי 7 בבוקר ונטלי בפעם הראשונה בחיים הולכת להיזרק למים העמוקים. הצליחה לבטא את הפחדים מה יכול לקרות לה, אחרי שתעלה עם הטרולי בגרם המדרגות. ואז מגיעים למטוס למצב אמת, ופתאום באות הבחילות ובא הלחץ, ואתה נכנס לחוסר יכולת לתפקד, אז... עוד רגע והנוסעים לרודוס עולים על המטוס. הזדמנות אחרונה למיכל המדריכה להזכיר לנטלי נהלים אחרונים. זאת טיסת המבחן שלה, הרגע שבו יבדקו האם היא קשירה להפוך לדיילת בישראל. זהו, עכשיו צריכים ליישם את כל מה שלמדה בקורס. טיסה ראשונה, אני חושבת שהיא מתרגשת. הסגירו אותי. אבל בסדר, אני לא אתן להם להרגיש. מקצועית. הנה, היא בקעה את העיניים. הכל בסדר? לא. יומיים קודם היא עוד שיחקה אותה מתעלפת בסימולציות של הקורס. במטוס התרגולים גם המצבים המלחיצים ביותר נראים פשוטים לפתרון. טוב, ככה זה כשבמקום נוסעים יש דיילים לעתיד. אתה יושב ב-17F ואת יושבת ב-21A. אנחנו ביקשנו ממש לשבת ביחד, אנחנו בירח דבש, אני מצטער. אז קודם כל המון מזל טוב. 17 בני מזל יש בקורס של ארקיע. הם נבחרו מבין מאות מועמדים. זה החול שקורץ, זאת העילה שאופפת את המקצוע, דיוטי פרי או היעדר השגרה, שמושכים אותם לרצות לעמוד שעות על הרגליים, בצינור מעופף. יש לנו פה מגש עם הקסרול, אוקיי? אנחנו שולפים את זה, מחליפים את היד ומגישים את זה לנוסע. דבר ראשון לאלה שהיד החלון, שהקסרול שלו כלפיו. אתם תלקקו את האצבעות. שימו לב, במקרה הכינותי מראש. ארוחת הערב בטיסה של ישראל ללובליאנה היא הזדמנות מצוינת לגיל להקסים שוב את הקהל שלו. לא מגלים את המתכון, קח, תיתם. זה לא צוחק. שפו, גברת. שפו. מה תרצו מהבר אדון? כל שבוע יש לו לפחות 4 הופעות כאלה ברחבי העולם, והוא מכור לעניין. שימו לב בבקשה. זה שנים ולא לומדים את זה. זה אפילו בקורס טייס לא מלמדים. והפרחים לצה"ל. אנחנו מאוד נהנים כאן, כי אנחנו כל הזמן מקבלים תשומת לב. יותר מכל מקום אחר בעולם, כי כל הזמן רוצים אותנו. איזה יש מקום שכל הזמן רוצים אותנו. יעל אמבר עזבה קריירה בתקשורת בשביל להגשים את חלום הדיילות. על הדרך גם מצאה זיווג משמיים. קיבלתי נושאים בחיוך ובשמחה, עלה ערן, עם משקפי שמש, עם עתיק צילום, והיה נראה לי נורא מוכר. אמרתי לו, אתה מוכר לי. קום לחייך אליי. הוא מרים עם משקפי שמש, הסתכל עליי מגבוה. לא, אני לא. מה, בחור כנה? ולמחרת, אפילו בפלא, הייתה לי טיסה לאילת, רשומה בסידור עבודה, אני עומדת בולה, חוזר איתי מאילת, אמרתי לו עכשיו, אתה מוכר לי. צוות קבינה, ערב טוב, נא להביא את המזגות של מצב הסבבה, תודה. מציאת האהבה היא רק חלק מהרומנטיקה שנקשרה במשך השנים למקצוע. כולם קינאו בהם על זה שהם מטיילים בעולם, פוגשים אנשים, נראים מטופחים גם ב3 לפנות בוקר. כשאני רואה את המבטים מבחוץ, כשאנחנו עוברים כצוות אוויר, זאת רואה שמסתכלים עליי, וואו, טיילים. יש כזה, את המבט שמסתכל, מאיפה חזרתם? יש את האלה שעומדים את המבט, מאיפה הטיסה? תראו איך הם מסתכלים עלינו כולם, אה? שנעשה את זה עוד פעם? כן. יאללה. אם את עובדת כל השבוע, אז את כבר לא זוכרת מאיפה חזרת. ובתכלס, זו עבודה שהיא פיזית ונפשית מאוד מאוד קשה. מאוד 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 קשה. העילה אומנם קיימת, אבל עם השנים מתעמם גם הזוהר. פתאום ראינו כמה שעות הם על הרגליים, שלא לדבר על איך הם מנקים את השירותים כשצריך. בעצם חשבנו בליבנו מדובר במלצרים מעופפים,
שעסוקים כל הזמן בלהגיש מיץ עגבניות. מיץ עגבניות זה המיץ הכי פופולרי במטוסים. אין מה להתבייש בזה. פעם בטיסות, אולי יש עדיין חברות תעופה שמגישות בלאדי מרי. ולאנשים זה נתקע הקטע הזה, ועכשיו הם הולכים על וירג'ין בלאדי מרי, רק העגבניות פשוט. אפילו את הוראות הבטיחות המפורסמות כבר החליפו בסרטוני אנימציה, ותנועות הידיים הפכו מזמן לפרודיה. במטוס זה 8 יציאות חירום, 2 יציאות בחלקו הקדמי, 2 יציאות בחלקו הקדמי, ו4 יציאות מעל הכתפיים. אבא שלך? קולה? זה שמאחורי העילה יש גם עבודה קשה, מגלה נטלי אחרי כמה דקות טיסה. כבד. זאת גם הטיסה שהיא תקבל תזכורת שבמקרים רבים את חוץ לארץ היא תראה רק מלמעלה. גבירותיי ורבותיי, זה אנה נחתנו ברודוס, הנכם מתבקשים להישאר במקומותיכם עד לעצירת המטוס ברחבת החנייה וכיבוי השלט הדק חגורות. בשפת הדיילים קוראים לזה קוויקי. אנחנו יוצאים לביקורת הדרכונים, והם אחרי חצי שעה של סידור המטוס, הופ, חוזרים הביתה. התרגלתי כבר שאנחנו מגיעים ויורדים מהמטוס. בהתחלה זה נורא מרגש, אני הייתי יורדת במדרגות, שהיו מדרגות. יורדת במדרגות, הייתי ביוון בהתחלה שהייתי חדשה. עכשיו נרגעתי. ובכל זאת, אין מה לרחם. ניו יורק, פריז ולונדון יוכלו לראות כתיירים. כרטיסים בחינם הם חלק מתנאי העבודה. מה הפלא? שזה עדיין ג'וב נחשק. הרבה מאוד זמן רציתי, זה סוג של להגשים חלום. עבודה עם אנשים, עבודה שבאמת את מרגישה שאת באמת חשובה. כי יש מה שנקרא חיוך של דיילת. את עולה ואיך שנכנסת למטוס שאתה... זה טבעי, זה אצל כולנו ככה. מגיע. לא רק חיוך דיילת יש לכולם על המטוס, גם טקסטים קבועים, שבהם הסמי ללכלך על הנושא הישראלי, שידוע כי מנומס, תרבותי וממושמע. אני חושבת שעשו עוול לנושא הישראלי. אני לא מסכים, לפחות לא כאן במטוס, הנושא הישראלי מגיע למטוס עם הרבה מצב רוח, והעם ישראלים שלנו הוא באמת עם יפה, וכשהוא נכנס למטוס הזה הוא באווירת חופשה. Ladies and gentlemen, we have started our descent for landing, please. עוד רגע והטיסה חוזרת הביתה, צריך לקפל את מגשי הארוחות, להספיק למכור פקט אחרון מעגלת הדיוטי פרי. להתכונן להבנו שלום. רבותיי, חסנו בזמן התעופה בן גוריון. לא רק הנוסעים שמחים כשהגלגלים נוגעים במסלול, גם נטלי כבר שמחה שהכל מאחוריה. אומרים שהמקצוע ממכר, אז נראה לי שיש פה איזשהו ניצוץ. נחכה ונראה לטיסה הבאה איך זה יעבור. עושים אוהבים אותה, היא נראית טוב בקבינה, היא נחמדה. בקרוב גם לנטלי יהיה חיוך דיילת קבוע. גם אליה יישאו עיניים בשדה לתהות מאיפה באה. זה יקרה כשתהפוך רשמי חלק מהחבורה הגאה עם הטרולים. כן, אנחנו יוצאים לעוד הפסקה אחרונה, ואחריה